תודה. כן, שלום וברכה ושבוע טוב. אנחנו כן, בדברים של הרמב"ם, ואם תאמר, כן, לא, זה ראינו כבר, ועל זה האופן בעצמו היה, כן, דיברנו על זה שיש מצבים שבהם על פי החשבון של הקדוש ברוך הוא יש את שלילת הבחירה. זאת אומרת, אמרנו שהכוונה היא שאף על פי שבדרך הרגילה אדם יכל לבחור באופן מסוים על פי רצונו, אבל פה זה נשלל ממנו האופן הזה. אמרנו, לא צריך לומר שזה נס במובן של התערבות בנפש ושינויים בנפש האדם, שזה לא בגדר הטבע, אלא זה יצירת כל מיני מכשולים כאלו, כל מיני דברים שיגרמו להטות את הבחירה לכיוון כן, לכיוון שרוצה אותו הקדוש ברוך הוא. וככה העונש הזה קרה אצל פרעה, ועל זה האופן בעצמו היה עונש סיחון מלך חשבון, שהוא למה שקדם ממריו, אשר לא היה מוכרח עליו, אנשו השם בשם נאום מלענות לישראל, עד שהרגו. כן, זאת אומרת, אצל סיחון מלך חשבון, בהתחלה ביקשו ממנו לעבור בגבולו, והוא לא רצה. ובסופו של דבר, הוא נלחם עם עם ישראל ונהרג במלחמה. והוא אומרו, ולא עבר שיחון מלך חשבון לעבירנו בו, כי הקשה השם אלוקיך את רוחו. ואשר הקשה דבר זה על המפרשים כולם, והוא חשבם, חושבם, כי שיחון נענש על שלא הניח ישראל לעבור בארצו, ואמרו איך הנש הוא מוכרח. כלומר, אם הוא נהרג, זאת אומרת, יש לו עונש. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה ששיחון יסכים. אז למה הוא נענש? כמו השאלה שאלו על פרעה. כמו שחשבו שפרעה נענש, הוא עושה אותו לפי שלא שיחו את ישראל, ואין הדבר אלא כמו שבאנו. שפרעה עושה אותו היום שם מצד של מה שקדם מושקם. כן? שלא ישובו עד שיחול להם כל אותם המכות, והיה אונס שיחון על מה שקדם מעושק או עוול שעשה במלאכתו, שימנע מלענות לישראל עד שיהרגו. כן, זאת אומרת, סיחון היה רשע, משמע מפה שהרשע לא נוגע לעם ישראל. זאת אומרת, הוא היה רשע בגלל דברים שהוא עשה בממלכה שלו, בלי קשר לעם ישראל. הוא קיבל עונש שתישלל ממנו הבחירה בעניין של עם ישראל, כדי שהוא יהרג במלחמה עם עם ישראל, ובעצם תיפול בממלכתו. אז הנה גם פה אנחנו רואים שיש את העבירות שהן גורמות לזה שנשלט את הבחירה, ומתוך זה גם מגיע העונש. כבר באר השם על ידי ישעיהו, שהוא יתעלה פעמים יענוש קצת הממרים, ושימנע מהם התשובה ולא הניח להם לבחור בה. כלומר, הרמב"ם רוצה להוכיח את העיקרון הזה, הוא הביא לזה שתי דוגמאות, פרעה וסיחון, והוא אומר, הנה אנחנו רואים גם בישעיהו הנביא שהוא מדבר בדיוק על העיקרון הזה. מה כתוב אצל ישעיהו הנביא? השמן לב העם הזה ואוזניו אכבד, ועיניו השער, כן, פן יראה וכולו, ושב ורפא לו. וזו לשון גלויה. מה זה השמן לב העם הזה? פן יעשה תשובה. שאינה צריכה פירוש אלה, היא מבטיח מן עולים רבים. זאת אומרת, ישעיהו הנביא בעצם מדבר בדיוק על הדבר הזה. שיש מצב של, יש התערבות אלוקית, ושמונעת את התשובה. אבל זה העיקר נמשך מאמר אליהו עליו השלום על הכופרים מאנשי דורו, ואתה הסיבות את ליבם אחורנית, רוצה לומר, שהם כאשר מראו ברצונם, היה נשכה להם שיסרות על ליבם מדרך התשובה, ולא נחתה להם בחירה ולא רצון לעזוב זה אמרי. והתמידו בגלל זה בכפירתם, על דרך אומרו, חבור עצבים אפרים, אנחנו לא. רצונו לומר, הוא חבר לאלילים ואהבם, עונשו שהוא הולך על אהבתם. הוא עניין, אנחנו לא. וזה מבחר הפירושים, מי שיבין דקות העניינים.
כן, זאת אומרת, אומר הרמב״ם, זה בעצם גם המשמעות של הפסוק חבור עצבים אפרים, אנחנו. כן, זאת אומרת, זה לא כתוב מפורש כמו הפסוק, השמן לבעם הזה, פן יראה וכולו ושב ורפא לו, ששם זה ממש מפורש ששוללים את התשובה, אבל זה גם כן בעצם הרעיון בפסוק הזה. אנחנו הכוונה להמשיך להיות מתחבר לאלילים. ואומנם אמר ישעיה, למה תתנו השם ידחכך תקשיח ליבנו מיראתך, הרי הוא יוצא מזאת הכוונה כולה, ואינו נקלה בדבר מזה העניין. מה שאנחנו מוצאים אצל שאו הנביא. ואומנם כוונת אלו הדברים לפי מה שבא לפניהם ואחרים, שהוא יתעונן על הגלות וגירותנו ואובדנינו והתגברות האומות עלינו. ואמר מתחנן, הוי אדון, כאשר יראו זה המצב, התגברות הכופרים יתעו מדרכי האמת. ואמר, כן, כלומר, הוא פונה לקדוש ברוך הוא, ואומר, שבעצם, אם יש גלות לעם ישראל, ויש התגברות של האומות על עם ישראל, אז זה יגרום לעולם, לא, הרי עם ישראל בעולם מפרסם את הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה יגרום לעולם לא ללכת אחרי ריבונו של עולם. הדרך מאמר משה רבינו, ואמרו כל הוגים שרבות שמחלה מאור בלתי יכולת השם, וכך אמר אחר זה שוב, למען עבדיך שבתי נחתיך, זאת אומרת, כדי שלא יהיה שם חילול השם. זאת אומרת, זה לא מה שדיברנו עד עכשיו. זאת אומרת, אל תפרש את הפסוק, למה אתה תאים לו שם מתחרת, תקשיח לבינו מירתך, כן? אל תפרש אותו במשמעות שדיברנו בהקשר של מניעת התשובה. זה עניין אחר. שם הכוונה למנוע את חילול השם בזה שעם ישראל נמצאים בגלות. כמו שבאר מתראה עשר, הוא אמר, הולכים אחר המת, אנחנו צריכים מן הגויים בזמן הגלות, ואמר, מספרר, אומרם, כל עושה רע טוב בעיני השם, והם הוא חפץ, או היה אלוהי המשפט, כן, ככה אנשים מדברים. סיפר ואומרנו, עוד מתוקף הגלות, אמרתם שם עבוד אלוהים, ואז זה אומר שטוב, וכי חלות וקודרתוין, בלי השם צבאות וכו' וכו'. טוב, בקיצור, זה עניין אחר שמדבר על חילול השם במה שעם ישראל נמצאים בגלות. אבל זה לא קשור לסוגיה שאנחנו עוסקים בה, שמשמעותה שלילת התשובה, כעונש. ואלו הפסוקים מסוקים בתורה ובמקרא גורמים לדמות שהשם הכריח על המרי. כן, כלומר, הפסוקים שאנחנו פוגשים ורואים שלכאורה הקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה ומכריח את האדם לעשות רע, אלה כבר בערנו עניין בלי ספק. זאת אומרת, הרמב"ם אומר, כל פעם שתמצא פסוק או אירוע שבו אתה רואה שאדם מוכרח לעשות רע והוא נענש, אז תדע לך שההכרח לעשות רע זה בעצם מניעת התשובה, ושמונעים ממנו את התשובה, זה חלק מהעונש שלו. שבסופו של דבר הוא יענש על העבירות הקודמות שהוא עשה, כי בסופו של דבר הוא עשה עבירות ולא עשה להם תשובה. ונשארנו על עיקרנו כי האדם בידו המשמעת והמרי, כלומר, בעיקרון, חוץ מהמצבים החריגים האלה, שבהם האדם נענש על מניעת התשובה, בידי האדם היכולת להחליט, הוא הבוחר במעשיו, מה שירצה לעשותו יעשהו, מה שירצה שלא לעשותו לא יעשהו, אלא אם כן אנשי השם על חטא שחטא בשבטל רצונו, כמו שבאמרנו. כי קניין המעלות וחיתות בידו, כלומר, הכל ביכולת האדם. זה רק שאלה של החלטה מה האדם מחליט לעשות עם עצמו. ולפי כך ראוי לו להשתדל לסרר את עצמו קניין המעלות, הואיל ואין לו מהראש העורר לעלים בחוץ, והוא אומר, בישראל זו מחתכתה, אם אין לי לי, מי לי. כן? זאת אומרת, הכוונה היא, אין שום דבר שמכריח אותך אם אין אני לי, אם אני לא אקח את עצמי בידיים ואעשה את מה שאני מסוגל בכוח הבחירה שלי, אף אחד לא יעשה את זה מקומי. מה תאמר, הקדוש ברוך הוא יעשה את זה? לא. לא יעשה את זה. מה שאתה בכוחך לעשות, זה יהיה תלוי בעשייה שלך. כלומר, מצד אחד זה דבר שמטיל מאחריות מאוד גדולה על האדם. מצד שני, האדם לא יוכל לזרוק את האחריות על מישהו אחר שיעשה במקומו. אבל מצד שני, זה גם נותן את התקווה הגדולה לאדם, כיוון שיש ביכולתו. אם יש ביכולתו, אז זה קרוב אליך הדבר מאוד, תעשה אותו. ולא נשאר מזה העניין אל הדבר, חייב לדבר בו מעט כדי שאתה מקבל את הפרק, ואף לפי שלא רציתי להביא בו דברים כלל. אבל כבר הרבי הכרח לזה, והוא ידיעת השם העתידות. פה אנחנו נשים לשאלה של הידיעה והבחירה. זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו על זה, עיקרון אחד יש בחירה חופשית גמורה בכל הפעולות האנושיות, מה שביכולת האדם לעשות.
יש מצבים שבהם השם מעניש על חטאים קודמים, והעונש הוא מניעת התשובה, ומתוך כך שאדם עשה את העבירות הקודמות וכעת הוא לא עושה תשובה, אז הוא נענש על העבירות הקודמות שאותם הוא עשה. על זה דיברנו. ועכשיו מדברים על עניין נוסף, שזה הידיעה והבחירה. לפי שהיא הטענה שהטענו למי שיחשוב שאדם מוכרח על המשפט והמרי, ושכל מעשה אדם אין בחירה לו בהם, הועילו בחירתו כלי הבחירת השם. זאת אומרת, יש כאלו שבעצם טוענים שיש הכרח לאדם לעשות מעשים. אשר הביא לזאת האמונה, שהוא יאמר, זה האיש ידע בו השם, אם יהיה צדיק ראשה או לא ידע. הנה אם תאמר ידע איתכם שמוכרח לאותו מצב שרדו השם מקודם, או שתהיה ידיעתו בלתי אמיתית, ואם תאמר שהוא לא ידע זה מקודם, יתחייבו הרחקות עצומות וירסו חומות. זאת אומרת, הטענה היא כזאת. אם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא לא יודע דברים שיקרו, יוצא שיש חיסרון בידיעה האלוקית. זה מה שהוא אומר, אם תאמר שהוא לא ידע זה מקודם, יתחייבו הרחקות עצומות וירסו חומות. זאת אומרת, יש חיסרון בידיעה האלוקית. ואז אנחנו בעצם אומרים שיש חיסרון כלפי הקדוש ברוך הוא. לכן מוכרים לומר שהקדוש ברוך הוא יודע את כל מה שהיה, מה שהווה וגם מה שיהיה בעתיד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כבר יודע את מה שפלוני יבחר עוד יומיים. אם לקדוש ברוך הוא יש ידיעה מוחלטת במה שפלוני יבחר, אז זה ברך אומר שאין לפלוני אפשרות אחרת. כי הרי אם תאמר שלפלוני יש אפשרות אחרת לבחור שלא כמו הידיעה האלוקית, אז יוצא שהידיעה האלוקית היא לא ידיעה. והרי אמרנו שאי אפשר להגיד כלפי הקדוש ברוך הוא שהידיעה שלו היא לא ידיעה. אז הולכים לומר שהוא יודע. אז איך זה מסתדר? איך זה יכול ללכת? כן, זה סתירה לוגית. אם יש לו ידיעה לפני שאדם בוחר, לפני שאדם ביצע את הפעולה שכך אותו אדם יעשה, אז זה בהכרח שאותו אדם יעשה את אותו דבר. כי אם אין הכרח שאדם הזה יעשה את אותו דבר, אז אין... כלומר, יש עדיין את האפשרות, אז איך יש ידיעה אלוקית? עכשיו, צריך להעמיק יותר להבין את השאלה פה. אנחנו, כשאנחנו תופסים ידיעת העתיד, אבל לדוגמה, נניח אם אתה איש מדע, כמו חזאי של מזג האוויר, איך הוא יודע שעוד 4 ימים ירד גשם? אם ישאלו אותי, אני אגיד, לא יודע, יכול להיות שיש שמש עוד 4 ימים. אז איך הוא מסוגל לדעת העתיד? אז התשובה היא שיש חוקי טבע. הוא לא באמת יודע את העתיד. הוא יודע את מה שיש בהווה, או מה שהיה בעבר, לא משנה. הוא יודע דבר שכבר קרה, קיים במציאות, והוא יודע את העקרונות שעל פיהם המציאות מתנהלת. ועל בסיס זה, הוא יודע שבמוכרח בעתיד יהיה כך וכך, אלא אם כן השתנו העקרונות. כן, כמו לדוגמה, אם אנחנו רואים אבן נופלת מקומה גבוהה, קומה 30, באיזשהו בניין. עכשיו, מי שפעם ראשונה מגיע לכדור הארץ, נניח שיהיה לנו איזה חייזר, ואנחנו נשאל אותו, תגיד, מה יקרה עם האבן הזאת? היא תלך לצדדים, היא תלך למעלה, היא תלך למטה. נכון? אז אם הוא לא מכיר את חוקי הטבע, אז הוא יגיד, הכל פתוח, אני לא יודע באמת מה יהיה. אבל בני אדם שחיים בכדור הארץ ומכירים את חוקי הטבע, בטח אם הם גם למדו שיש כוח משיכה, אז הם יכולים לנבא את זה שהאבן תיפול למטה, אבל זה לא נבואה. זה הכל כפוף לחוקים וכללים. אז אם נניח שהקדוש ברוך הוא יודע את זה שהאדם יבחר, כי יש חוקים וכללים שיגרמו לאדם לבחור, אז זאת אומרת שאין לאדם בחירה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא יודע שרובן ילך ימינה בעוד 5 ימים, כשהוא יגיע לצומת מסוימת, דרך ידיעת חוקים וכללים שחלים על אותו אדם, כמו החוקים והכללים שחלים על האבן, אז זה אומר שאין לו בחירה. זה מה שבהכרח זה אומר. ואם תאמר
שהוא יודע באיזושהי דרך, לא דרך ידיעת החוקים והכללים. אף על פי כן, עצם זה שהידיעה קיימת אצלו לפני שפלוני עשה את אותה פעולה, והידיעה הזאת היא ידיעת אמת, אז זה אומר בהכרח שפלוני יעשה כך. כי אם תאמר שיש אפשרות שזה לא יהיה, אז הידיעה היא לא הייתה ידיעת אמת. זה הסתירה של הרמב"ם מעלה. שמע אפוא ממני מה שאומרים. והתבונן בו מאוד, כי הוא האמת בלי ספק, וזה שכבר התברר בחוכמה האלוקית. רצוני לומר מה שאחר הטבע, שהשם יתעלה אינו יודע בדעת ולא חי בחיים, עד שהוא מובא דעת שני דברים כמו האדם ודעתו, כפי שהאדם זולת הדעת והדעת זולת האדם, והם שניים. שאילו היה השם יודע בדעת, היה מתחייב הריבוי, והיו נמצאים הקדמונים רבים, השם והדעת שרבה ידע, והחיים אשר בהם הוא חי, והיכול שרבה הוא יכול, וכן כל תאריו. הרמב״ם פה רוצה להבחין בין המציאות האלוקית למציאות אחרת שאנחנו מכירים. בוא נניח את המציאות שלנו. ובאופן עקרוני, אם ניקח את המציאות של האדם, אנחנו מבחינים בין עצם מציאות האדם לבין דברים נוספים שהם כלולים בו. אבל מבחינתנו בתפיסה הם עוד דברים שקיימים. כמו לדוגמה, ניקח את האדם והדעת שלו. אז גם בלי הדעת הוא יהיה אדם. והדעת שלו היא דבר נוסף על עצמותו. גם היכולות שיש לאדם. אני יכול לומר, האדם יכול ללכת, האדם יכול לעשות פעולה כזו או פעולה אחרת בעזרת הידיים שלו. ולניח שהוא לא יוכל ללכת ולא יוכל, אז הוא לא יהיה אדם. אז יש את מציאותו כאדם ויש את היכולות שלו. גם פה אנחנו רואים את זה כשני דברים שונים. כלומר, יש את עצמותו כאדם ויש את היכולות. יש את עצמותו כאדם ויש את הדעת. האם גם אצל אלוקים זה ככה? יש את עצמות האלוקים ויש את היכולות, יש את הדעת של האלוקים. אז הרמב״ם את זה הוא שולל מכל וכל ואומר, אצל מציאות השם אין פה שני דברים. את המציאות שלו ואת הדברים הנוספים על עצם המציאות שלו. למה זה ככה? אנחנו בעזרת השם בלא נדבר על זה מחר. אבל מה, בסוף הדעת לא מה שמבדיל את האדם מבעלי חיים לדור מעצמם?